מרצה בהתמחות לטכנולוגיה וחינוך במכללת קיי. דברים מעניינים, לא חשב, מודה שלא חשבתי על הדברים האלה. תודה לכם. תודה. טוב, יש לנו כרגע באולפן אורח בהפתעה. איננו יודעים מי אתה. מסיבת הפתעה לנועה. כן. טוב, אנחנו נבקש את אורית המסכה, אם אתה יכול. יש לנו בדיוק דקה לגלות מי אתה על ידי שאלות. רוצים לעלות לנו את השעון, חברים? יאללה, שימו לנו את השעון, ממש כאן. טוב, איך קוראים לך? שמי יהודה, יהודה אדוני. מאיפה אתה בארץ? הרצליה. אוקיי. יהודה, אתה כאן כי אתה, יש לך, אתה בתחום החינוך. כמעט. אוקיי. כמעט, אבל יותר בתחום... לא לגלות, לא לגלות. אלן. למה? לא, זה, תעלה את הקצב, קדימה. אתה יוצר משהו בידיים? כן. כן. מה שאתה יוצר, אתה מוכר? לא. מה שאתה יוצר הוא שיטת טיפול מסוימת? לא. הוא עוזר לאנשים, מה שאתה יוצר? זה משהו אומנותי? אומנותי, כן. זה משהו שאנשים יכולים לשים בבית ולהסתכל עליהם? בהחלט. כן, אוקיי. אתה מפסל? לא. אתה מגלף בעץ? לא. זה משהו שעשית כל חייך? זה משהו שאני עושה כל חיי, כן. כל חייך? כל חיי. אתה אוסף משהו שלך? אוסף? לא, התחלתם טוב, אומנות. זה צבעוני? זה צבעוני מאוד, אם אני רוצה. זה ציורים? זה ציורים. ציורים. אז הוא צייר. שמתי לב שיש איזה רעש מאחורינו. היי, אומר תודה. ציורים! בזמן שהסתכלנו עליך, הם הציבו את זה מאחורינו. רגע, רגע, רגע. מקרה. שים לב לכותרת הבאה שעומר הביא. האינסטלטור שהפך לאומן הדיגיטל הבינלאומי באמצעות הסמארטפון. יהודה, וואו! רגע, רגע, רגע. אוקיי, רגע, שנייה. אז אתה... אוקיי. אמרת שאתה עושה את זה כל חייך. אתה מצייר את הדברים האלה באמצעות סמארטפון? כן. על גבי ה-note של סמסונג. אוקיי, זה כמובן לא פרסומת, כן? זה לא פרסומת, זה אמת. אוקיי, אז וואו, זה מטורף. אז רגע, שנייה, את כל נושא האומנות הזאת התחלת מן הסתם כשהטלפון יצא, לפני זה לא עסקת בזה. ממש לא. לא. אני מצייר מגיל צעיר, על גבי קנבס, נייר, עיפרון, whatever, מה שיש. ונושא האם... עד שהגיע 2018, ואז עברתי לצייר על דיגיטל. אוקיי, אז רגע, נושא... זה מודפס בצבע ממש, כלומר, זו תמונה שהיא קובץ, וזה עולה על קנבס באמצעות איזשהו משהו... כן. זה מודפס מהטלפון ישר לקובץ של... וואו, זה מטורף הגודל הזה. יהודה, הנושא האינסטלציה הוא הגיע כדי להתפרנס למעשה? כן, זה מקצוע של המשפחה. אוקיי. וזה שתי מקצועות שלי. אחד מקצוע שאני מצייר, צייר, והמקצוע שני, או הראשון, זה אינסטלציה. אתה עושה את האינסטלציה? כן. זה טוב, כי אני באמת צריך אינסטלטור. זה גם וגם. עברנו את הפינה. זו גם. וואו. אבל לא בגלל זה התפרסמתי. לא בגלל זה, אה? וואו. זה מפורסם בעולם? אתה רואים את זה בעולם? זה מפורסם בעולם, ושנה שעברה היה לפני פחות משנה היה באז תקשורתי די גדול, כשהזמינו אותי סמסונג העולמי. וואו. אז רגע, יהודה, אני חייבת להבין, אתה מצייר את זה על גבי תמונה? לא, אני מצייר על זה נקי מאפס על גבי הטלפון. מאפס? זה לא מועתק מכלום. לא מועתק מכלום. אתה תמיד ידעת לצייר? כן. גם כילד בשיעורים היית... גם כילד, הייתי הצייר של חיל רפואה גם. למה חיל רפואה צריכים צייר? בזמנו לא היה דיגיטלי, זה 80 ו... איזה יום. וזה היה ציור דיגיטלי. היית מצייר איברים וכאלה דברים? איברים פנימיים, אז עשיתי כמה ספרי עבי כרך. מה האיבר שאתה הכי טוב בו? איזה שאלה. בוא לא ניכנס לזה. רגע, יהודה, אני חייבת לשאול. אם אתה יודע, אתה אומר שסמסונג הבינלאומי הזמינו אותך, יש לך פה ציורים כאלה, עדיין צריך לעבוד באינסטלציה? קורונה, תראי מה זה. תראי, האינסטלציה זה סוג של מחייה, זאת אומרת, זה הפרנסה. הציור זה גם, זה מקצוע שני, ועוד מעט אתם תבינו גם למה. תסביר עכשיו. אני אסביר לך עכשיו גם. תקופת הקורונה, אומנם זו תקופה די חשוכה לעולם, אבל עבורית או עבור הציורים שלי, זה אפשר לומר תקופת הרנסנס. אוקיי, ספר למה. יש המון השראה ב... כן, אני לקחתי את כל הכאב וכל מה שיש מסביב והכנסתי, הוצאתי את זה יותר נכון ממה שיש בחוץ ומה שיש בפנים על גבי הסמארטפון והזמינו אותי, לא הזמינו אותי, הזמינו את ציורים שלי לפרסם בגלריה בפריז. וואו. נקראת COVID-19, שזה כל הציורים שיש שם זה קשורים לקורונה. זה חלק מזה, זה נורא סלוודור דלי מה שראינו עכשיו. זה סלוודור נוני, אתה יכול לקרוא. נוני. נהדר. יפה. איזה יופי. תגיד. זה מוצג עכשיו? כן. התערוכה הזו היא תרוץ בעולם. היא מתחילה בפריז.
ומשם לבלגיה, אודו, אודסה, גרמניה, ובסוף גם תגיע לישראל. כאשר בסוף התהליך, חלק מהציורים הולכים למחיר הפומבית, ואחת מהם גם תהיה שלי. זה גם קשור? זה לא קשור, זה חלק מהציורים שלי. זה מ-2019, אני רואה, 26 באוקטובר כתוב, איזה יופי. עכשיו, יהודה, וואו, כמה ציורים, אתה יודע כמה יש לך בטוטל? בטוטל, וואו, אין לי מושג, זה לא שאני יושב בתוך שעה ציור, זה לוקח 5 עד 7 עם ציור. ואתה נגיד מסרטט את זה לפני בעיפרון על דף? כי ציור מתחיל מאיזשהו בטח שלט. זה הדף. לא חשבת פעם לעבור נגיד לאייפד או למשהו, לטאבלט? אני אמצא גם על טאבלט של סמסונג. החבר'ה השני שאמרתם שקוראים להם אייפד, לא משתווה. לא משתווה מבחינת הרמה. יש לך אולי פרויקט בעשייה שאתה יכול לפתוח ולהראות לנו לרגע? פרויקט בעשייה... משהו, אמרת שזה שבוע ציור, אז יש משהו חצי... גם לזה אנחנו נגיע עוד רגע. לא נשאר לנו הרבה זמן, אנחנו באייטם טלוויזיוני בסופו של דבר. יפה. זה הרגע שאתה חושף ציור של שנינו, אגב. או, הלוואי, הלוואי, מהאומן הזה. שזה לא הספקתי. אז רק לסיכום, כן. מה שקרה בתקופה הזו, חוץ מכל התערוכות האלו, זומנתי על ידי אוניברסיטת בר אילן לפתוח בהרצאות לגבי האומנות שלי והיצירות שלי. וזה הכל קרה באותה תקופה. ואחד מהאנשים שאני מאוד מאוד מעריץ ומעריך, ביקש ממני, ואתם מכירים אותו טוב. רוצה לחלוק איתנו מי זה? אני אחלוק. כן. ביקש ממני שאני אהיה המאייר שלו בטור השבועי. או! בואו ננחש. מר אברי? נכון. אה, יפה. ומזה כחודש אני המאייר של אברי גלעד. במקום גברת כוח. כן. וואו. וכך שאני שייך גם למשפחת ישראל היום, וגם מאייר של בן אדם שאני מאוד מעריץ. איזה יופי. אז זה גם וגם. איזה קונקשן. וואי, יהודה, אפשר, לא יודע מה, לחפש אותך איפה שמישהו שרוצה את העבודות שלך? יש לך פרופילים ברשתות? לגמרי. נכנסים לגוגל, nuniart.com. nuniart.com, ואני שם. מה זה כיף לראיין אותך? זו הייתה הפתעה, משמחת ביותר. מה, שצריך לשמור על האצבעות, כל הצנרת. לבטח את האצבעות. שלא יהיה לך איזה...